4 דרכים בהם את יכולה לשפר את הביטחון העצמי שלך דרך הבגדים. 1. תבחרי בהלבשה תחתונה שגורמת לך להרגיש סקסית ונשית, ככה הביטחון העצמי שלך, הערך העצמי שלך עולה בעיני עצמך, וגם רואים את זה בסביבה. את מרגישה הרבה יותר טוב, מחייכת, את הולכת בביטחון. 2. אזור הנוחות. יש לנו נטייה ללכת לאזור הנוחות שלנו וללבוש תמיד שחור, אפור, ג'ינס, דברים מאוד מאוד קלאסיים, ובעצם אנחנו לא פורצות גבולות. וברגע שאנחנו מנסות דברים חדשים, אנחנו פותחות את הראש שלנו, אנחנו מתנסות, אנחנו חוות, הביטחון שלנו עולה כי אנחנו מגלות דברים חדשים שיכולים להתאים לנו ומחמיאים במבנה גוף שלנו. 3. התאמת הבגדים לאישיות. כמו שאמרתי, לצאת מאזור הנוחות ובאמת לגלות בגדים וצבעים כמובן שיחמיאו לך, מתאימים לאישיות שלך, מדברים את מי שאת כבן אדם, וככה הסביבה גם תופסת אותך בצורה אחרת. כי בעצם ברגע שאת מתלבשת בצורה שמחמיאה לך ומתאימה לך ומשדרת את האישיות שלך, את קורנת. 4. נוחות. מאוד מאוד חשוב לבחור בבגדים שיהיה לך נוח איתם, שתרגישי כלילה ונעימה ולא יהיה לך חוסר נעימות לשבת או לעשות כל מיני תנועות מסוימות שאת לא יכולה כי את מוגבלת בבגדים. אז נוחות זה מאוד חשוב. ואם את רוצה לשמוע עוד על איך בגדים יכולים לעזור לך לשפר את הביטחון העצמי שלך, תעקבי אחריי.